אמרנו שאנחנו לא רוצים לדבר על במונחים של גבורה, כי זה כאילו מצדיק את זה, זה כאילו אומר, אין לנו אפשרות אחרת, חוץ מי שהילדים שלנו יצטרכו להיות שם ולקבל את ההחלטה להקריב את החיים שלהם. באותה נקודה, היה ונוצר המצב הזה, אני חושבת שינאי פעל הכי נכון, אבל זה, אני לא רוצה שזה יתשתש את האמירה המאוד ברורה וחזקה, שלא היה צריך להיווצר מצב כזה, החל מכל הכשלים המודיעיניים שהיו, קלה בזה שהמנהיגים שלנו לא מקדמים שום כיוון של שלום כל כך הרבה שנים, ורק מקדשים את המלחמה. יש כל כך הרבה רמות שזה לא היה צריך להיות, שאני לא, אני מנסה לא להתנחם בזה שינאי פעל נכון. כמעט נסעתי 5 קילומטר, וה5 קילומטר האלה זה הכי קשה שעברתי בחיים. שאני נוסע עם יד, והיד השנייה מחזיקת אשתי, והילדה יושבת מאחורה, מוכה וצועקת, ואני לא יכול לענות שום מילה, שאני לא הבנתי מה הולך. שלום, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים לפודקאסט הזה מבית פורום המשפחות השכולות הישראלי פלסטיני בעד שלום. הכותרת של סדרת השיחות הזאת, נאחזים באנושיות. בכל פרק נפגוש 2 בני משפחות שאיבדו את יקיריהן, אחד או אחת מהצד הישראלי, אחד או אחת מהצד הפלסטיני. היום איתנו יעקוב ערבי. שלום יעקוב. שלום שלום. יעקוב בן 56, גר בכפר בידיה שבצפון הגדה המערבית, לא רחוק מאריאל, לא רחוק משכם. לפני כמעט 6 שנים נהרגה אשתו, האישה, מאבן שידעו מתנחלים לעבר המכונית בה נסעה, יחד איתך, יחד עם יעקוב, יחד עם ביתכם הצעירה. בזמן שחלף מאז, יעקוב הפך לחבר פעיל בפורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני, ואנחנו שמחים שהוא איתנו כאן במפגש הזה. עוד איתנו היום, אילנה קמינקה. שלום אילנה. שלום. אילנה קמינקה, בת 49, מהיישוב צור הדסה של יד ירושלים. בשבעה באוקטובר נפל בנה הבכור ינאי קמינקה, קצין בן 20, בקרבות מול חמאס באזור זיקים. אילנה הייתה פעילה מאוד מחויבת למען בניית עתיד משותף טוב יותר, גם לפני ששכלה את בנה, ומאז ממשיכה לפעול, נואמת, מובילה תהליכים. תכף נשמע ממנה עוד על זה. אז אולי נתחיל ברשותכם, קודם כל, מזה שאתם בעצם מכירים. יעקוב, אתה יכול להיזכר מתי פגשת את אילנה פעם ראשונה? שלום, אני נפגשתי עם אילנה בבית שלי, בביתיה. זה אחרי אסון שלי כמעט שבועיים. זה בחודש אוקטובר 2018. אילנה, את יכולה לחזור לתקופה הית? תספרי לנו על הביקור ההוא. מבחינתי אני שמעתי את הסיפור של האסון של שקרה ליעקוב ועל האישה שאישה ואימא חפה מפשע שנהרגה על ידי אנשים אלימים ולא טובים מהעם שלי, ובמסגרת הייתי חברה אז בארגון עדיין חברה בארגון שנקרא תג מאיר, שאנחנו מנסים לתמוך באנשים שעוברים שבעצם נפגעים מפשעי שנאה, גם יהודים וגם פלסטינים, וזה היה פשע שנאה שפשוט לא יכולתי לשכוח אותה, ולא יכולתי לעבור, לעשות את להמשיך ביומיום שחשבתי על יעקוב ועל רמה, על הבת שלהם הקטנה שראתה את אמא שלה נהרגת מול עיניה. אז נסענו בעצם במסגרת תג מאיר לביקור בבידיה, ואני זוכר את העיניים של יעקוב ש מאותו ביקור של הכאב בעיניים, אבל גם את העיניים הטובות, והעיניים שלו נשארו איתי מאז. גם נפגשנו עוד כמה פעמים אחר כך. אנחנו, כל מי ששומע גם, אנחנו רוצים להכיר אתכם קצת יותר טוב, מעבר לסיפור של בני המשפחה שאיבדתם, שזה באמת הסיפור המרכזי שאנחנו מספרים היום, אבל אנחנו רוצים גם להכיר אתכם מעבר לזה. אז יעקוב, תספר לי קצת על החיים שלך לפני האסון, במה עבדת, במה אתה עובד, מאיפה יש לך עברית כל כך טובה, ספר לנו על הילדים שלך, ספר לנו קצת על עצמך. אוקיי, אני השם שלי כמעט שם יהודי, לא שם ערבי, יעקוב ערבי,
אני נולדתי בשנת 67 במלחמת שישה ימים, וכמובן גדלתי בית ספר עד שהגענו לשנת 82. ב-82 אני החלטתי לעזוב את הבית ספר בשביל לעזור למשפחה שלי, כאילו להציל את המשפחה שלי, כי אבא ואמא היו גדולים בגיל גדול, ואבא שלי עובד בועל בשוק ולא מרוויח טוב. החלטתי לעזוב בית ספר ולהתחיל לעבוד בשביל להציל את המשפחה שלי. אתה מהאחים הקטנים? אתה מהילדים הקטנים שלהם? אני, אבא שלי הביא שני בנות ושני ילדים, אני הראשון, ועוד אח. אז זה היה האחריות שלך, אתה הרגשת האחריות שלך לעזור בפרנסה. כן, אצל ערבים זה לא כמו שלך אצלכם אצל הישראלים, הבת לא עובדת, רק הבן. אני התחלתי להתבייש להסתובב בכבישים, ואבא בגיל גדול והיה עם עין אחת ועובד קשה ולא מרוויח טוב. אז החלטתי לעזוב ולעזור למשפחה. ונכנסתי לישראל לעבוד בשנת 82, גם היה מלחמה עם לבנון, ועבודה הראשונה שלי הייתה בקריית ארי בתקווה, ושם התחלתי לחשוב שאני לא מרוויח טוב בבית חרושת, אז החלטתי ללכת למקום אחר לחפש איפה להרוויח עוד יותר, והחלטתי לעבוד בבניין, ועזבתי את הבית חרושת, התחלתי לעבוד בבניין, בבניין מרוויחים כסף יותר, אבל עוד סכנה יותר, והתחלתי לעבוד בועל, ועד התחלתי להתקדם בעבודה עד שהגעתי לקבלן שלט וקבלן שיפוצים, וברוך השם התחלתי לעבוד עד שהגעתי לשנת 87. ובשנת 87 המשפחה שלי החליטו שאני אתחתן. בשנת 87 התחילה אינתיפאדה הראשונה, זרקת אבנים על הצבא נגד הכיבוש, והמשפחה שלי, אבא ואמא, דועקים עליי, כאילו שאני לא אסתבך עם הצבא, שאני לא אכנס לבית סוהר ולהסתבך. אז אמרו, אשתו, תעצור אותו בבית, אז הוא לא יסתובב בכבישים. התחילו לחץ עליי, ובסוף התחתנתי. מפני שהתחתנתי, התחלתי לחפש סכלה שלי, כאילו. התחלתי להסתובב בו ושם, עד שחזרתי לשכונה שלי, לשכינה שלי, זה העיישה. והתחתנתי באותו השנה, הרי כמה חודשים. והעברית שלך זה מהעבודה בבניין בעיקר? אצלנו בית ספר לא לומדים עברית. העברית למדתי רק בתוך העבודה שלי, איפה שאני עובד. אני נמצא בישראל. מ-6 בבוקר, 7 בבוקר, עד 5-6 בערב אני בישראל. התחלתי ללמוד בו ושם, מילה בו ומילה שם, עד שהגעתי למצב הזה. אחרי החתונה התחלתי להכין את המשפחה שלי. אני אבא ל9 ילדים. יש לי 7 בנות ושני בנים. יש לי 600 נשואים עד היום. כולם למדו אוניברסיטה. ואבא ואמא שלהם הם למדו עד כיתה תית. אבל אמא שלהם, אללה ירחמה, עיישה, אחרי שאנחנו נשואים אחרי 19 שנה, התחלתי לכנע אותה שהיא תחזור גם ללומדים. היא עברה בגרות, והיא גם סיימה אחרי זה 4 שנים כלכלה. וואו. היא נסעה עם הילדות של יחד בעל אוניברסיטה. הייתה תמונה יפה. אחרי אוניברסיטה בכמה חודשים, בזמן ההוא, היינו מכינים לבת שלי השישית, שהיא תתחתן. בזמן ההוא אשתי נסעה לבת שלה, שהיא היחידית, היא נשויה באזור חברון, והישארים נשויים אצלי בכפר. היא נסעה לחברון לטפל בשיניים שלה, מפני החתונה שיתים שיניים יפות. סוף שבוע היה יום שישי ב-12 לאוקטובר באותו השנה 2018. בזמן הוא אני הייתי עובד אצל החרדים באזור אלעד בפתח תקווה, זה על יד ראש העין. סיימתי את העבודה שלי ביום שישי למוקדם, בגלל שזה חרדים, אנחנו חייבים לסיים את העבודה מוקדם. חזרתי לכפר, החלפתי את הרכב ובגדים שלי, ולקחתי ילדה קטנה, רמה, שהייתה בגיל 8 ומשהו, ונסענו לאזור חברון.
להחזיר את אשתי לבית. כמובן הגענו בשלום, הכל בסדר. הגענו למשפחה של הבת שלי, ועשינו את ההזמנות של החתונה. 9 בערב, זה מצי שבת, יצאנו מאזור חברון כמעט 9 פחות יותר, כיוון הכפר שלנו. כאילו הנסיעה בקילומטר זה כמעט 100 ומשהו קילומטר. לילה חושך. כן, אם היה מותר להיכנס דרך ירושלים, הנסיעה לוקחת בזמן כמעט שעה אפילו, אבל בגלל שאנחנו שייכים לשטחים, ואשתי אין לה ישור, וילדה אין לה ישור, גם הרכב אין לו ישור, אז אני חייב לעשות בסביב לירושלים, נסיעה לוקחת ממני מעל השעתיים ומשהו נסיעה, ונסענו בשלום עד שהגעתי לכביש 60, זה בפני צומת תפוח ב-300-400 מטר, יש מקום למתנחלים, קוראים לו רחלים, שם חלק מהמתנחלים עמדו על איזה הר קטן, יותר גבוה מהכביש בכמה מטר, היו מחכים לאיזה פלסטיני לעבור משם, דווקא אני עברתי עם אשתי, פתאום שהגעתי מצלהם, הם זרקו עליי סלעים, לא אבנים. למה הסלעים שזרקו עליי, המינימום זה פחות מ2 קילוגרם, סלע מהסלעים שזרקו, הוא נכנס מהזכוכית הקדמי של הרכב, והוא פגע בראש של אשתי היפה. היה פיצוץ ברכב, אני לא רוצה להיכנס לאסון עצמו, זה קשה לי לסבר, זה גם קשה לשמוע. התחלתי לקבל את עצמי, ודפסתי את הרכב שאני אעשה עוד תאונה, ופתאום כל מלא דם ודברים עם הילדה שלי, עם אשתי ביחד. הילדה במושב האחורי? כן, הייתה בין הכיסאות, וגם היא קיבלה מכה קטנה, נכנס לזכוכית בתוך העין, ויש לה בעיה עד יום בעין. אחרי זה מיד התקשרתי דרך האייפון, ענו לי משטרת ריאל, בגלל שאני מחזיק טלפון של קו סלקום, והתחילו לכוון אותי עם המשטרת של שכם, איך להגיע לאיזה מקום בשביל לטפל באשתי, והם גם אמרו לי, תברח, אל תישאר שם, שלא כאילו יגמרו עליך. אז כמעט נסעתי 5 קילומטר, והחמש קילומטר האלה, זה הכי קשה שעברתי בחיים. שאני נוסע עם יד, ועד שנייה מחזיקת אשתי, והילדה יושבת מאחורה, בוכה וצועקת, ואני לא יכול לענות שום מילה, שאני לא הבנתי מה הולך. הגעתי למקום בכפר חווארה, זה הכפר ששרפו אותו בפני 2 כמעט, מקום קוראים לו בנסינה, לטיבול, ירדנו את אשתי לטיבול, וזקלו דלת, ואני נשארתי עם ילדה בחוץ, בגיל 8 ומשהו, היה לי קשה, כי הילדה היה לה הרבה שאלות, אבל לא היה לי תשובות. כל כמה דקות היא דופק בדלת, בשביל לדעת מה הולך, אף אחד לא ענה לי. אחרי 15 דקות, הגיע אמבולנסים, הגיע צבא, הגיע משטרה, הגיע שבק, גם הגיע חלק מהרשות הפלסטיני, המשטרה, אחרי זה פתחו דלת, סליחה, ושמעתי את המילה הכי קשה בחיים, שאשתי הוא לא בחיים, ואחרי זה מיד, הם רוצים אותי בחקירה, והרגשתי בזמן ההוא שאני נפלתי עם אנשים, אין להם דין ולא דיין, כאילו אנשים אין להם רחמנות, במקום לשחרר אותי וללכת שאני אשב עם הילדים שלי במשפחה, הם לקחו אותי לחקירות מיד, וגם התחילו להיים עליי, שהרכב היה נעול, הם רוצים לפצס אותו כאילו, בשביל לפתוח אותו, פתאום הלכתי לחקירה באותו המקום איפה שקרה לי את האסון בכביש, והתחלתי חקירה,
משעה כמעט 12, 11 וחצי 12. הילדה איתך? לא, רק אני לבד. עד 4 וחצי בבוקר 5, אני בכביש בחקירה. פעם משטרה, פעם צבא, פעם אני יודע מה, פעם שבק, פעם בצילום, פעם בקליטה. עד הבוקר אני באותו מקום בכביש בחקירה. תקחו מה שהם רוצים ממני, ועזבו אותי ברכב בכביש בלי נסיעה. גם הרכב לקחו לחקירה, ופתאום אני לקחתי את הרכב, אוטו עובר משם, לקח כביש אותי לכפר. היה רחוק כמעט 20 ומשהו קילומטר. רק הגעתי לכפר, אני רוצה לראות את הילדים שלי, פתאום כל יזור מלא אנשים, מלא מכוניות, בלן שלם. בקושי הגעתי לכפר לבית, היה לי קשה להיכנס לבית, שחלק מהנכדים שלי היו מחכים כניסה לבית. המילה הראשונה שמעתי, שסבא איפה סבתא? והיה לי קשה, היה לי הרגשה שאני לא שווה כלום, בגלל שאני לא הצלחתי לשמור לא על אשתי, ולא על אמא של הילדים שלי, ולא על סבתא של הנכדים שלי. כן. מיד אצלנו, אצל המוסלמים, עושים טיפול כאילו להלוויה מהר מהר. אחרי, היה שבת, אחרי 12-1 התחלנו בהלוויה, ונסענו לבית קבורות. בהלוויה הרבה אנשים, לא אל ולא אלפיים ולא חמש, אלפים של אנשים היה. גם כמה ישראלים משתתפו איתי בהלוויה, חברים קשורים אליי, והם התלבשו בגדים של כאילו דומים לערבים, שלא, זה היה מסוכן בשבילהם. ומיד עשינו את ההלוויה, הלוויה עשינו כמעט 3 ימים. בשלושה ימים האלה הרבה אנשים הגיעו גם. זה מחבר אותנו לסיפור ששמענו את אילנה קודם מספרת, שבעצם בימים האלה פעם ראשונה נפגשתם. זה אחרי, עוד לא הגענו. אוקיי. אחרי, בזמן של ההלוויה הרגיע הרבה אנשים, מהרשות, ומהטלוויזיה, מבו, השכנים, אנשים באו מבחוץ, אז מירדין, מהדרום, מהצפון. כל המשפחה שלי, אני, כל המשפחה שלי נמצאת בג'לג'וליה או בכפר קאסים. אפילו ראש העיר של ג'לג'וליה זה בדוד שלי. אבל המשפחה שלי נמצאת באחרי המלחמות, אנחנו ניצאנו לשטחים. והרבה הגיעו אליי, לקחו תמונות, והבטיחו בהרבה דברים. אבל לקחו תמונות ולקחו מה שהם רוצים, והלכו ולא חזרו עד היום. רצו לעזור לי, רצו הרבה דברים לעשות, אבל לא עשו כלום. אחרי 3 ימים חזרתי לבית, עם הילדים, בלי אמא. ניסינו בזמן ההוא לשבת בשולחן, אבל לא הצלחנו. שחסר מקום בשולחן. אני מיד עזבת את העבודה שלי, שהייתי עובד ומרוויח הרבה כסף בבנייה. עזבת את העבודה שלי בשביל כמה דברים, לשמור על הילדים שלי. וגם השבק, גם השטרה לא נתנו לי לעבוד, שאני יום בחקירה, ויום השני לוקח את הילדה לטיפול אצל הרופא, וגם לשאר עם המשפחה ולשמור ולשלים את התוכנית שלי ושל אשתי ביחד. גם רמה, אחרי כמה ימים החסון לקחו אותה לחקירות גם. ועכשיו אני עד היום, אני בבית משפט, במחוסי בלוד, והרוצחים עד היום בחוץ, הם לבובי צוהר, וזה כואב לי. אם היה הפוך, זה היה משפט אחר, אבל בגלל המתנחלים ואני פלסטיני, לא קרה כלום. אני עד היום מרגיש שאין צדק. אם היה הפוך, אם הפלסטיני היה רוצח, היו הופסים לכפר, עוצרים את כל המשפחה, ואם לא מחצלים אותו, לוקחים אותו לבית סוהר לכל החיילים, והורסים לו את הבית. ואחרי האסון בשבועיים, הגיעה אילנה, ועם תג מאיר, עם קאדי והחברים. בהתחלה קיבלתי טלפון מהם,
אם אתה תקבל אותנו, אם תוכל לקבל אותנו בגלל שאנחנו ישראלים. כן. אמרתי להם, בכיף, הבית בטוח, וקיבלתי אותם, והיו אצלי בבית עם הילדים שלי, ולקחו תמונות, ויש תמונות עד היום עם אילנה והחבר של דג מאיר, ושתלנו עד, הביאו גם עד זית, שתלנו אותו בגינה. אני מאוד מאוד מודה לך שאתה משתף ככה, אני יודע ואני רואה שזה לא קל לספר עוד פעם את הסיפור הזה, ואני מאוד מאוד מודה לך שאתה משתף אותנו. עכשיו, קצת נתת לנו להכיר אותך, סיפרת קצת על החיים שלך שלפני, ואני רוצה גם להכיר את אילנה, שבשלב הזה אני אפנה אליה. אבל אילנה, קודם כל, זה לא פעם ראשונה שאת שומעת את הסיפור, את מכירה את הסיפור היטב, אבל יש משהו שאת מרגישה עכשיו או חושבת עכשיו, בזמן שאנחנו שומעים את יעקב בזום הזה? זה כל פעם קשה לי לשמוע את הסיפור שלו, ולאבד מישהו שאתה אוהב, זה הדבר הכי נורא שיכול להיות. ואני מנסה לדמיין מצב שחוץ מלאבד את הבן אדם שאני אוהבת, אני גם צריכה לעבור חקירות וכל מה שהוא מתאר, וזה אפשר לתפוס את זה, ואני כל כך מתביישת שזה מה שהמדינה שלי עושה לאנשים טובים כמו יעקב, וזה לא נתפס. אני יכולה להגיד שמה ששמעתי עכשיו, וזה, יש לי הבנה אחרת שזה שמה שסיפרת יעקב על השולחן, אנחנו גם לא הצלחנו לשבת בשולחן, כי המקום של ינאי הוא ריק. וכאילו, אפילו עד היום אנחנו קצת מעדיפים לא לשבת בשולחן, בטוח לא לבד, אם זה רק המשפחה, אם באים אורחים ויש עוד אנשים, אז איכשהו פחות מרגישים את זה, אבל שזה רק אנחנו והילדים, אנחנו לא מצליחים לשבת, כי החור הזה של הבן אדם שלא נמצא, זה אי אפשר להכיל את זה. יש משהו בפרספקטיבה, אתה כבר כמעט 6 שנים בסיפור הזה, יש משהו שאתה יכול להגיד לאילנה על המקום בשולחן, זה נהיה קל יותר, או שזה כואב באותה מידה כל הזמן? זה קשה, עד היום. שניסיתי להחליף את הבית אפילו, ללכת לבית אחר, אבל לא הצלחתי. כן. שאני משתי 33 ומשהו שנה, אפילו אם אני יוצא מהבית, הילדים מזכירים לי. אני עד היום, אני כמעט כל יום הולך לבית קברות, שזה לא רחוק מהבית. כן. עשיתי לה, שתלתי ברכים ועצים, כמו גינת עדן. יפה. ואני הולך, נותן מים לברכים, וזה קשה לשוכוח. כן. לשוכוח, אוהב אותו, זה בחיים לא יהיה. אני זוכרת שבאנו לבית שלך, הבנות הראו שזה הפרחים של האישה בכניסה לבית, והם הראו לנו את זה. אני אספר עוד סיפור, אילנה. אני הייתי עם יובל רוס, היינו במפגש בחיפה, ראיתי ברח בצבע אדום, זה הברח של אשתי, כאילו שהיא אוהבת את הברח הזה. לפני המפגש הלכתי, קניתי את הברח, אצלנו עולה 50 שקל, אבל בגלל שעברתי וראיתי את הברח, לא הצלחתי לעבור ולא לקנות את הברך הזה, עלה לי 250 שקל, במקום לשלם 50. והביאתי אותו מחיפה עד בדיה. כל דבר שמזכיר לי בעיישה עד היום, אני עושה אותו. אילנה, ספרי לנו, בכל זאת אני רוצה לחזור אלייך, תני לנו כמה מילים, אבל עלייך, לפני השבעה באוקטובר, במה החיים שלך היו מלאים? תספרי לנו על הילדים שלך. אני נולדתי בארצות הברית. הסיפור המשפחתי הוא, יש לי סבא וסבתא שהם ניצולי שואה. הגיעו לארץ ב-46, היו כלואים אצל הבריטים. כל המשפחות שלהם נרצחו, זאת אומרת לא נשאר אף אחד מהמשפחה, חוץ לסבא שלי הייתה אחות אחד שהגיעה לארצות הברית לפני השואה. אז הם היו בארץ עד 58, ואז נסו לאחות הזאת בארצות הברית, ובעצם אבא שלי היה בן 10,
והוא גדל שם, ואני נולדתי בארצות הברית. הייתי ילדה אמריקאית, אולי רגילה, לא רגילה. איפה בארצות הברית? בקליפורניה. צפון קליפורניה. אבל החיבור לארץ היה חיבור מאוד חזק לארץ, מטעם המשפחה, כאילו גם סבא וסבתא, הם עזבו את הארץ, אבל הרגישו מאוד מחוברים, וכל הסיפור של השואה היה מאוד מונחך בבית שלהם בתור ניצולים, שאין עוד בני משפחה אחרים מסביב, שאף אחד לא יצא משם, ואבא שלי היה מביא אותי כל קיץ לארץ, והיה מאוד ככה החדיר ציונות, גם סבא וסבתא וגם הוא, וגם השתתפתי בכל מיני תקניות בארץ, וגם התחברתי לסיפור של בנייה של מדינה יהודית, מקום שיכול לייצג את העם היהודי, וגם מאוד, בחוץ מהקטע האידיאולוגי, מאוד התחברתי לארץ, פשוט לאנשים אמריקאים הרבה יותר מורחקים, הרבה פחות חמים, ויש משהו בווי בארץ שמאוד אהבתי, של החום, שאנשים מזמינים אותך הביתה ומתכוונים לזה. לא שומעים אצלך בכלל מבטא אמריקאי. כן, הייתי מאוד עקשנית בתור ילדה, החלטתי שאני לא רוצה שיהיה לי מבטא, וככה עבדתי על זה, ובאתי לארץ לבד בגיל 18 והתגייסתי לצבא. וואו. באותה תקופה, זה היה בשנת 92, היה מאוד הרבה תקווה בארץ, כי אני חייבת להודות שלא הייתה לי מודעות מה המצב של הפלסטינים בארץ. זה היה, זאת אומרת, ידעתי שיש פלסטינים, אבל זה היה טיפה שקוף. לא הכרתי, לא, שסיפרו לי את הסיפורים וחינכו אותי ואמרו לי, לא נתנו לי להרגיש מה עובר על העם האחר שנמצא איתנו באותה מדינה. זה פשוט, לא שאמרו משהו כל כך רע, אבל פשוט לא, זה לא היה קיים. מבחינת סבא וסבתא שלי שהגיעו, הם דיברו על הבריטים שעצרו אותם, זה כן. שתפסו את הספינה שלהם, עצרו אותם. ולא היה כל כך דיבור על העם הפלסטיני. למרות שאני חייבת להגיד שכן הייתי מבקר בחיפה, חיפה עיר מאוד, במיוחד בשנות ה-80, עיר מאוד פלורליסטית, כאילו כן, אני זוכרת שביקרנו אנשים מקהילות שונות, גם מקהילה נוצרית וגם מוסלמים בחיפה, אבל כאילו לא הייתה לי מודעות פוליטית מאוד עמוקה של כל מה שקורה מסביב. ושבאתי לארץ ב-92 היה גם בדיוק תקופה של תהליך השלום, אז אני חושבת מבחינת התפיסה שלי, אני הרגשתי שכן היו בעיות, אבל הנה עכשיו אנחנו בכיוון טוב, עכשיו הדברים משתפרים, כל הבעיות שהיו עכשיו, מה שלא היה בעבר יהיה עכשיו יותר טוב. וזאת הייתה התחושה באותם שנים. והתחלת לעבוד בזה? אז אני לא ממש התחלתי לעבוד בזה, הייתי כאמור בצבא, היה לי שירות מאוד משמעותי, הכרתי את אייל, את בן הזוג שלי, מיד אחרי שהשתחררתי מהצבא, למדתי, היה בשבועיים הראשונים שהייתי סטודנטית, אז רבין נרצח, שזה כמובן היה אירוע מאוד מטלטל ומאוד מערער מבחינת לאן פנינו. ואז הייתי עסוקה המון שנים בעבודה וגידול ילדים, נולדו לי 4 ילדים בטווח של 6.5 שנים, ינאי הבכור, אחריו ליאם, תמנה ונבו, אז היינו מאוד מושקעים בחיי המשפחה שלנו. אני כן נגיד שהיישוב איפה שאני גר, צור הדסה, זה בתוך הקווים של ישראל, כאילו, של 48, אבל אנחנו ממש על הקו הירוק, כאילו, צור הדסה יושב ממש צמוד לקו הירוק, וזה מקום מאוד קהילתי, והיה לי ברור שכמו שאני אשקיע בדברים בתוך צור הדסה, אני צריכה להשקיע גם ביחסי שכנות טובים עם אנשים, עם הפלסטינים באזור, וזה הדבר ראשון שהתחלתי להיות פעילה ממש ברמה האזורית, של להכיר את האנשים בכפרים לידינו, שיש את וואדי פוקין, שממש כפר שהוא צמוד לצור הדסה, שזה 150 מטר הבית המזרחי מצור הדסה לבית המערבי של וואדי פוקין, והקו הירוק עובר באמצע. ויש כזה קשר או שזה סטרילי? כן. בתקופה ההיא, לא רק שהיה קשר, לא היה גדר גם. כן. זה אחד מאזורים, היה איזה גדר, אבל גדר מלא בחורים שיכולת לעבור בו בלי שום בעיה, היה המון קשר, והיו המון יוזמות של פעילויות משותפות, גם עם ועד נפוקין וגם עם פוסן ובתיר, שזה עוד שני כפרים של יד,
לא כולם, כמובן, יש אנשים בצור הדסה שזה לא בא להם בטוב, ויש אנשים גם בוודי פוקין וחוסן ובתיר שזה לא בא להם בטוב, אבל היו אנשים שזה ממש היה חלק חשוב מהעשייה. אני במשך שנים הייתי חלק מקבוצה שהיינו קונים את הירקות מוודי פוקין, זה כפר חקלאי, ודרך המבט האזורי הזה התחלתי להיות חשופה לבעיות היומיומיות ש... כאילו למה שקורה למישהו שחי תחת כיבוש, שלא הייתה לי מודעות לזה קודם, ודברים קטנים שבכלל לא מגיעים לחדשות, של מעבר לוואדי פוקין יש את היישוב התנחלות ביתר עילית, שזה התנחלות חרדית ענקית, ובנו אותה נורא מהר בלי לעשות תשתיות של ביוב, והביוב היה נשפח כל הזמן לתוך השדות של וואדי פוקין. אז תושבים של צור הדסה התחלנו להיות פעילים, ועזרנו להם לתבוע את העירייה, וכל מיני דברים כאלה ברמה... ברמה באמת המקומית, הלוקלית, אבל אז התחלתי להבין איך זה, כאילו התחלתי לראות שוואלה, זה לא רק אצלנו, וההפך דווקא, אני חושבת שהמצב אצלנו יותר טוב, כי אין מתנחלים מהסוג שפגעו באישה, כאילו החרדים קצת שקועים בעולם שלהם. את אומרת יחסית באזור שלך, יחסית, יותר רגוע, כן. למרות שהיו, כאילו, אני יכולה להגיד שאני ב-2001 נסעתי בכביש הראשי מול ליד חוסן, ואני גם חטפתי אבן לאוטו, למזלי, זה לא פגע לי בראש, כמו שהיה לאיש הזה, פגע בחלון, כאילו, אחורית, וניפץ את החלון, ואייל פעם חטף גם אבן בחזה, אז כאילו, זה לא שהכל היה טוטים, כן? אבל תמיד היה לי ברור שיש אנשים מסוימים בכפר שזה הדרך שלהם, ואני הכרתי אישית המון אנשים שזה ממש לא היה הדרך שלהם, והיה לי ברור שכך, והיה לי ברור גם שמהצד שלי, אני אומרת במרכאות, כי אני לא מזדהה, כאילו אני מזדהה עם אנשים טובים, ולא משנה לי מאיזה מוצא הם, אבל היה לי ברור שבצד הישראלי יש המון אי צדק, והמון פגיעות, והמון דברים פשוט לא הגיוניים שקורים לשכנים שלנו, ודווקא למדתי מאוד להכיר את האיפוק שהרוב הגדול שלהם לא לוקח את החוק לידיים ולא זורק אבנים ולא עושה את הדברים. יש כאלה, עכשיו, אבל הרוב לא. אנחנו בתחילת שנות ה-2000, זאת אומרת, מתי ינאי נולד? ב-30 לאוקטובר 2002. היה משהו, משהו השתנה אצלך כשאימא לארבעה, זאת אומרת, זה גרם לך להיות... יותר מחויבת, או דווקא לקחת צעד אחורה, התקופה הזאת שעשית כאלה דברים של קירוב, זה היה כשכבר היית אימא? כן, זה, תראה, שהיו לי ילדים קטנים, פשוט לא היה לי הרבה פנאי לזה ברמה הפרקטית, זה לא היה החלטה אידיאולוגית, הייתי מאוד עסוקה בהם, כן, אז פחות. לכן אני שואל. כן. אבל שוב, לא בגלל איזה תחושה אחרת, פשוט ברמה הפרקטית, היה לי פחות יכולת, לא יכולתי לעזוב אותם, לא, אז הייתי יותר מוגבלת. אני חושבת שזה, אם כבר זה חיזק אותי בתחושה שאתה רוצה שהילדים שלך יגדלו במקום טוב, אתה לא רוצה שהילדים שלך יחיו בסביבה שהיא לא מאיימת עליהם, אתה רוצה שהם יהיו בטוחים, והיה לי ברור, אני חושבת מתמיד, שלא יכול להיות שיהיה לי טוב, ושיהיה לילדים שלי טוב, שמי שגר לידי יראה לו. 150 מטר ממך. ברור. אם לא טוב לו, אז גם לי לא יהיה. כאילו, הדרך שאני אדאג שלילדים שלי יהיה טוב, זה שאני אדאג של אנשים בוודי פוקין ובחוסן יהיה טוב גם. בעיניי זה היה קשור, זה כמו שהשכן שלי שגר בית לידי, אם אני אתעלל בו ברמה היומיומית, זה יחזור אליי, כאילו, אני לא אעשה את זה, הוא לא אוהב מוזיקה רועשת, אז אני לא אשים מוזיקה רועשת, כי זה חלק אני צריכה לחיות איתו בטוב, אז זה גם ברמה של השכן הפיזי שגר ממש בית לידי, אבל זה גם ברמה הסביבתית, וזה כאילו, אני ילידת 74, היה ממש ינואר 74, ואבא שלו היה במלחמת יום הכיפורים, תוך כדי שאימא שלו הייתה בהיריון איתו, והשיר של אנחנו הילדים של חורף 73, תמיד זה היה כאילו השיר של הדור שלנו, ואתה רוצה שילדים שלך יחיו במציאות אחרת. מתי ינאי התגייס? אז ינאי סיים את התיכון ב-2020,
והוא עשה שנת שירות לפני הצבא, בקריית ים, הוא עבד עם נוער בסיכון, גם בבית ספר וגם במועדונית אחרי הצהריים, והוא סיים את השנת שירות ביולי 2021, ובאוגוסט 2021 הוא התגייס. אז הוא למד מההורים שלו גם את המחויבות הזאת ואת העשייה? כן, הוא גם לצערי למד מההורים שלו את הקטע של הגיוס לצבא, כי מבחינתנו אני חושבת, אנחנו עכשיו מאוד קרועים, כי שנינו גדלנו על עניין ששירות בצבא זה תרומה, זה תרומה למדינה, זה ככה אתה נותן מעצמך לאחר, וינאי ינק את זה, כי אני שירתי כחיילת בודדה, אייל היה קצין, אגב לא אמרתי שסבא, רבא של אייל היה חבר בקונגרס הציוני הראשון, אז הדברים האלה מאוד חזקים גם בבית. אני חייבת לציין ש... נוצר פער הרבה יותר גדול בשנים האחרונות, כי ההנהגה שיש, זה כבר לא רבין שעושה שיחות שלום, ואז אתה משרת בצבא ואתה אומר, אוקיי, כרגע אני צריך את הצבא, אבל אנחנו הולכים לאיזשהו כיוון של עתיד אחר. זה כבר התחיל להיות לי קשה לחשוב על הילדים שלי משרתים, שאני מרגישה שהמנהיגים שלנו איבדו את המצפן המוסרי, שלא פועלים ליצירת עתיד טוב יותר לילדים שלי, ההפך, שמחבלים בעתיד של הילדים שלי, וזה פער מאוד גדול. זה היה בראש שלך, כשהבן שלך הבחור עושה טירונות, ומשרת במוטיבציה גבוהה, אני מניח. מוטיבציה גבוהה, בטח שזה היה בראש שלי, אני כל הזמן דמיינתי ששולחים אותו לשטחים, והוא צריך להיכנס לבית של יעקב, או אנשים יקרים לליבי שאני מכירה, וזה קרה אותי, זה מאוד מאוד הציק לי, הוא עשה לי חיים קלים מהבחינה הזאת, שהוא פשוט הלך מקורס למסגרת הדרכה, כאילו הוא היה בפלחץ, אז הוא עשה את המסלול, אחרי זה הוא היה בקורס מקים, אחרי זה היה מק של טירונים, אחרי זה היה בקורס קצינים, אחרי זה הוא בעצם נהרג, שהוא היה ממם של טירונים, הוא בעצם לא, הוא היה רק בהכשרות כל הזמן, בצד החינוכי של הצבא, אז לא הייתי חייבת להתאמת מול הדבר הזה, אבל ברור שזה היה בראש שלי, ואח שלו, הבן השני שלי, ליאם קטן מיני בשנה ותשעה חודשים, אז הוא, זה היה ישר רלוונטי גם לגביו, גם לא היה לנו הרבה זמן הפסקה בין לבין, אבל בטח שזה היה בראש שלי, אני כל הזמן ניסיתי לדמיין מצב שיני נשלח, לפרוץ לאיזשהו בית, וזה יאכל אותי. את רוצה לספר לנו על השבעה באוקטובר, או שאת מעדיפה שלא? אני יכולה לספר. ינאי, אנחנו בעצם היינו ביוון כל השבוע לפני, כי רצינו לעשות לליאן טיול לפני הגיוס, אז נסענו כולנו חוץ מינאי, שלא היה יכול למצוא. חזרנו ביום חמישי בלילה, ובשישי היינו בהתכתבות עם ינאי כל היום, כי תכננו לבוא לבקר אותו בשבי. כאילו, לא ראינו אותו כל השבוע, אז היה ברור שאנחנו נבוא לראות אותו בבסיס. בזיקים, בסיס טירונים. כן, בסיס טירונים, היינו מבקרים אותו שם הרבה, יש שם חוף ים ליד, היינו יושבים בחוף הים, היה ברור שנבוא, זה היה רק שאלה של באיזה שעה יהיה לו זמן פנוי, אז התכתבנו איתו קצת, הוא רוצה להכין משהו לסגל שלו, היה ממם כאמור, אז הוא היה לו מאוד חשוב להשקיע בחיילים ששירתו תחתיו, אז הוא תכנן משהו בבוקר, אמר תבוא בצהריים, אמרנו לו סבבה, מתי שתגיד, בעצם זאת הייתה ההתכתבות האחרונה שהייתה לי איתו. אנחנו יודעים בדיעבד שב-6:29 בבוקר הם בעצם נשארו, זה בסיס הכשרה, יש שם בדרך כלל המון חיילים, נשארו רק פלוגה אחת שבת, שזאת שאלה, למה היו כל כך מעט חיילים, ובעצם כל החיילים זה טירונים שהתגייסו שישה שבועות לפני כן, זאת אומרת טירונים חדשים, לא מכירים עוד ידיים ורגליים בצבא, הכל חדש להם, והם תפסו את הכוננות על הסביבה, בעצם שמרו על תושבי מדינת ישראל, טירונים שיש להם שישה שבועות ותק בצבא. ב-6:29 התחילה הפגזה ארטילרית מסיבית על הבסיס, מצאו משהו כמו 35 פצמרים בתוך שטח הבסיס, כולם, חוץ ממי שהיה בעמדות השמירה, כולם רצו למיגוניות, ומאוד מהר ינאי וארבעת הקצינים האחרים שהם היו שם, הם היו חמישה קצינים,
קיבלו החלטה של הטירונים האלה שכאמור התגייסו רגע לפני, אין יכולת להתמודד עם הסיטואציה הזאת, כי כבר כן התחילו לשמוע יריות, הבינו שזה לא רק עצמארים, והסגל כולו, הקצינים ומפקדים, התחלקו ורצו לכל העמדות והחליפו את הטירונים שהיו שם. ינאי בהתחלה רץ לעמדה מול הים, ושם הוא פגש קבוצה של 20 אזרחים שהיו על החוף, היו במסיבה, זה חבר'ה שעובדים בבר באשקלון, ושפשוט ראו את הסירות של החמאסניקים נוחתים בים, כאילו נוחתים על החוף, ונמלטו לבסיס, ושם הם פגשו טירונית מפוחדת, שגם דיברנו עם אבא שלה, שסיפר את הסיפור שלה, אחי שהיא שמעה את היריות, והיא לא ידעה מה לעשות. והיא לא ידעה מה לעשות. בקיצור, ינאי ושני מפקדים הגיעו לשם, הכניסו את ה-20 אזרחים פנימה, שמרו עליהם. יש פוסט מאוד מרגש של אריאל, שאחד מהאזרחים שהיה שם, איכשהו, הוא היה בטוח שהוא הולך למות, ושינאי הגיע, הוא הרגיש שמישהו בא לשמור עליהם. וינאי איתם, הוא שלח את הטירונית אחורנית עם מפקד, ונשאר לשמור לאזרחים. ובאיזשהו שלב הוא התחיל לקבל קריאות מחברים בעמדה אחרת, עמדה דרומית של הבסיס, ששם הייתה גם קצינה, הדר בן סימון, שהייתה איתו כל המסלול, וגם מקית ששירתה תחתיו, והם היו מול חוליית של החמאס, שממש תקף אותם פנים מול פנים, זאת אומרת, הם מצאו גופות של החמאסניקים אחרי זה על העמדה, והתחיל להיגמר להם התחמושת, והם קראו כל הזמן לתגבור, וניסתה להגיע איזה סמלת, שגם הייתה סמלת של ינאי, והיא נורתה בראש, והייתה חסרות, לא יודעים מי חי או מתה, עוד מקית של ינאי נפצעה, והיא התקשרה אליו, ופשוט ביקשה שיבואו להציל אותם. והוא קיבל החלטה על דעת עצמו, ורץ לעמדה, הוא פינה את אותה מקית לאחורה, והחליף אותה, יש ממש וואטסאפים של השרשור של הקרב, שהם מתחננים, נגמר לנו התחמושת, תשלחו לנו תחמושת, תשלחו לנו תגבור, וב-8:13 דקות יש את ההודעה האחרונה מאחד מהם שפצועה, וכנראה שאחרי זה ירו RPG על העמדה, כי מצאו את ארבעת החבר'ה שם אחד על השני, כנראה נהרגו מההדף של RPG. אני כן אגיד ש... בתוך הבסיס כל הטירונים חוץ מאחד ניצלו, זאת אומרת היו שם כמעט 100 טירונים ומשהו כמו 30 אזרחים שנמלטו לבסיס, וגם היישובים בסביבה, קיבוציקים וקרמיה, זה מקומות שלא היו נפגעים. כי בעצם הצליחו לעכב אותם. משהו מזה מנחם? שאני רואה שאת מספרת את זה, יש דברים של... יש דברים שאת מספרת אפילו עם חיוך של בטח הערכה וגאווה, זה מקל באיזשהו אופן? אנחנו מאוד ניסינו לא ליפול למלכודת הזאת, כי אמרנו שאנחנו לא רוצים לדבר על במונחים של גבורה, כי זה כאילו מצדיק את זה, זה כאילו אומר אין לנו אפשרות אחרת, חוץ מי שהילדים שלנו יצטרכו להיות שם ולקבל את ההחלטה להקריב את החיים שלהם. באותה נקודה היה ונוצר המצב הזה, אני חושבת שינאי פעל הכי נכון, אבל זה, אני לא רוצה שזה יתשתש את האמירה המאוד ברורה וחזקה, שלא היה צריך להיווצר מצב כזה, החל מכל הכשלים המודיעיניים שהיו, קלה בזה שהמנהיגים שלנו לא מקדמים שום כיוון של שלום כל כך הרבה שנים, ורק מקדשים את המלחמה, יש כל כך הרבה רמות שזה לא היה צריך להיות, שאני לא, אני מנסה לא להתנחם בזה שינאי פעל נכון, כי שוב, אני חושבת בהינתן הנתונים שהוא קיבל, הוא עשה את הדבר הנכון, הוא ראה בחיילים שלו, ילדים שלו, הוא כתב על זה גם, שהוא הרגיש שהערך הפיקודי העליון שלו זה היה לאהוב את החיילים, ושירגישו שהוא אוהב אותם, והוא ממש עבד לפי הדבר הזה, והוא הרגיש שם כמו ילדים שלו, וכמו שאני הייתי מקריבה את החיים שלי בשבילו, בשביל ינאי, אז הוא, אני בטוחה שהיה ברור לו באותו רגע שהוא צריך לעשות את הצעדים האלה. טוב. אני מאוד מאוד כועסת על ההנהגה ועל כל מי שהביא אותנו למצב כזה, שהילדים שלנו במקום לפגוש את הילדים של יעקב ולבנות עתיד משותף טוב יותר, ולעבוד ביחד על עסקים ועל
חברה מתוקנת טובה יותר, הם נאלצים להיות בסיטואציות האלה. כן. סיימנו קודם את הסיפור שלך, והיינו רגע לפני שאתה, אתה יכול להסביר לי מתי ולמה התחלת להיות חלק מהפורום הזה, מפורום המשפחות השכולות. זה בטח לא הייתה החלטה קלה. שאלה טובה, וגם יש לי תשובה טובה בשביל זה. אוקיי. שכל השמות של הבנות שלי, הם דומים לשלום. למיס, אנסם, וסם, סלם. דווקא הקלה שהייתה, שהתעכבנו בחתונה, באסון שלה, איפה שקרה, בזמן של האסון, הקלה קוראים לשלום. בערבית קוראים לסלם. גם למדתי את המילה של אנגלית, קוראים לביס. שאנחנו מאמינים בשלום, לא מהיום, שהקלה היום בגיל 29 כבר, 30. אם לא מאמין בשלום, זה לא נותן את השם, השם סלם לבת שלי. זה דבר חשוב. דבר שני, שאני חי באזור, על יד כביש 5 בקצה שמרון, ומסביב לבית שלי, בארבע צדדים יש גם מתנחלים. ושגדלתי בגיל, בוא נגיד, 18, אני נכנסתי, עבדתי בישראל. ויש לי הרבה חברים גם ישראלים. והאצבע ביד דין אחד כמו השני. יש לי קשר עם כולם, עם חרדים, דתיים, עם כולם יש לי קשר. גם בזמן של האסון השתתפו איתי הרבה חרדים. קשה לי להגיד את השם, זה לא טוב אלו. אוקיי. לא רוצה שנסבך את העניינים, זה הכוונה. בטח. וגם... אחרי אסון שלי בדיוק, בחודשיים ומשהו, פתאום התקשר לי אחד מפורום משפחות שכולות במשרד של הפלסטינים, בצד שלנו, בשם מוחמד אלבאו, מאזור חברון, ותחיל לספר לי על פורום משפחות שכולות, שיש בספרות 600 משפחות משנית זאת, פחות יותר חצי חצי, בזמן ההוא, רק הוא אמר לי את המספר הזה, אני זוכר. שמתי את הטלפון שלי על השולחן, ולא ניתקתי את הטלפון, רק שמתי את הטלפון על השולחן, ורמתי את היד לאלוהים, ותחלתי לבקש שאני, המשפחה האחרונה שהיא תסתרף בפורם. שהפורם הוא לא רוצה לגדול, לגדול זה גם שכול חדש. זה הדרכה הזאת, אני לא אשכח בחיים. ומיד הסתרפתי לפורם, ואחרי חודשיים אני הצטרפתי גם והשתתפתי גם בטקס ב-2019 אני חושב, ואחר כך נכנסתי לקורונה והתחלתי לעשות מפגשים דרך הזום, ואחרי הקורונה התחלתי לעשות מפגשים דיאלוגים ונכנסתי לבית ספר בישראל ובאוניברסיטה גם עשיתי הרבה מפגשים, לא אחד ולא מאה. זה עושה לך משהו טוב? כן, דבר חשוב שאני הייתי בסוף הצפון, הייתי בקיבוץ ברעם, וגם הייתי בדרום בכפר עזה, וגם נפגשתי עם הרבה אנשים שאני מכיר אותם לפני, שאני מסבר את הציבור שלי, יש לי הרבה נקודות בזה בציבור, הציבור הראשי כאילו שאני מסבר את הציבור, אני מראה לכל העולם, לכל אנשים, לדעת על, על, על חיים שלנו, ואיך איך המתנחלים והכיבוש, איך אנחנו מסתדרים עם כל המחסומים, עם הצבא, עם כל הבלגנים. אני מסביר על המחסומים, מסביר על הצבא, מסביר על הרבה דברים. וגם זה משתחרר, שאני מסביר, זה כבר משתחרר, וישר אני הולך למיטה, אחרי זה ללילה אני ישן, ככה, מה נגיד, איך הייתי מספר את זה כאילו לבית ספר, נותן לך הרגשה טובה ככה, עד שהגענו למלחמה הזאת, ואני נבהלתי, יעני כל מה שבניתי כבר נהרס, ככה התחלתי לחשוב,
כי אני מתרגל כל יום בבוקר, כוס קפה לשבת בגינה, פתאום אני יושב בגינה, פתאום האדמה רועדת מתחת. לא ידעתי מה הולך, אני רחוק מעזה, ישר התחלתי לפתוח את הטלפון לראות, פתאום אני שומע שמסברים על מלחמה. ואני נבהלתי, לא ידעתי מה לעשות, יש לי הרבה חברים בדרום, יש לי מכפר עזה גם, בהרבה מקומות, יש לי הרבה חברים, יש לי הרבה קשרים, יש לי הרבה תוכניות, לא ידעתי מה לעשות, ועד לקח לי כמה שעות, ואחר כך התחלתי להתקשר, ודיברתי עם הרבה חברים בדרום, והכל ברוך השם בסדר, אבל עד היום, עד דקה, אני בהלם, על השמדה שהוא עוברת עכשיו, אלפים של אנשים נהרגו, והכל נהרס, ואני גם עד היום, אחרי אסון, נפלו המתנחלים עליי, נפלו עליי כבר 3 פעמים. מה קרה? קיבלתי גם, באותו המקום שהפסדתי את אשתי, גם עוד פעם זרקו עליי באותו המקום, ואני זוכר, התקשרתי למשטרה, אמרו לי, קרה לך כלום? אמרתי להם, לא. והוא סגר, הוא נתיק את הטלפון ישר. כאילו, ממשלה לא עושה חשבון לאף אחד. המצב קשה, ואני בכפר אפילו לא זזים, לא יוצאים, לא נכנסים, ואין ביטחון, אין צדק בכל דבר. אנחנו עכשיו לא מקבלים מים כל שבוע, מקבלים מים פעם אחת. בכל דבר זה קשה. יש לנו סכנה 24 שעות היום. אני כל יום הייתי משתמש עם 2 טלפונים של הרשות ושל ישראל. היום אני לא ישן עד שאני רואה את כל הילדים בבית, כל אחד עם הבית שלו נעול. והמצב הולך לצד קשה. אני מסבר על שלום ומסבר על צדק ומסברים משתתפים בפורום. אבל המלחמה הזאת והממשלה שהורגת, כבר הגיעו בעזה מעל 40,000, חוץ באנשים לא יודעים איפה הם, ואנשים חתוכים. זה התמונות שאני רואה, וזה קשה לי לראות. בהתחלה ניתקתי את האינטרנט וניתקתי את הטלוויזיה, שהילדה שלי לראות את התמונות האלה, להתחיל לראות, וזה גם קשה לי, חזיר את הילדה, למצב של האסון שלי, אני חי קשה כפר. כן. והמצב שלנו לא רק שלי, וגם של כולם זה קשה. כמה נכדים ונכדות יש לך? אל תזכיר לי. יש לי עד היום 16 נכדים. זה של הבנות שלי, לא של הבן. הבן עוד לא. אוקיי. אחרי אסון כבר קיבלתי 4 נכדות, לקחו אותו השם עיישה. 4 מהנכדות שלך קוראים להם עיישה? כן. על שם סבתא שלהם שהם לא הכירו? לפעמים אני משדר את זה כאילו בפייסבוק, בסטורי, נותן להם עיישה 1, עיישה 2, עיישה 3. אבל נגיע, אני חושב נגיע ל-10, ל-12 עיישות. אמן. 1 ו-2. תגיד, יש עוד משהו אחד קטן ש... סיפרו לי משהו אופטימי שאתה שולח לכולם בוואטסאפ. בוקר טוב. Good morning או בוקר טוב. כן, אילנה, את ברשימה הזאת? אני ברשימה. אני חייבת להגיד שאני קמה בבוקר וזה לא מרגיש לי בוקר טוב אף פעם מאז 7 באוקטובר, אבל שאני מקבלת מיעקוב זה עושה בכל זאת חיוך. תודה, יעקב, תודה. אבל הם לא רוצים שאני אשלח את זה בבוקר, הם רוצים כאילו אחרי 8-9, אבל אני שולח 6:30 בבוקר, מוקדם מדי. רגע, אם אני מסתכל אצלך אילנה בוואטסאפ שלך עם יעקב, אז בעצם כל יום יש הודעה אחרת? כל יום הוא מוצא כל פעם תמונה של בוקר טוב, עם פרחים, עם לבבות, כל פעם משהו אחר. מתי התחלת לעשות את זה, ולמי אתה שולח את זה? כל מי שאני מכיר, וקשור ללב שלי, אני שולח. זה כתוב בעברית, בערבית, באנגלית, בכל מיני שפות? תמיד אני שולח 80% באנגלית,
וגם יש לי משפט כאילו להודעות האלה בוואטסאפ, יש לי רקפת בפורם אצלנו, 4 ימים, היא לא כתבה לי good morning, אני שולח לה כל יום, היא לא חזרה לי, אז מיד אתמול התקשרתי אליה, אמרת רקפת, מה הולך, יש משהו, אני כועס, למה את לא חזרת אליי? אמרה לי, לא, בקשר לעבודה וזה, סליחה וזה וזה, אז דיברנו, והיום היא חזרה רגיל. וואו. אני כבר אומרת לך שאני לא כל, לא, לא כל פעם אני חוזרת אליך, אבל שתדע שאני תמיד חושבת ותמיד זה נותן לי משהו לחוקר, שקשה קשה לחייך, אבל ההודעה שלך זה יעקוב. יאללה, שוכן. אילנה, יש לך איזשהו מסר, הוא לא חייב להיות אופטימי, הלוואי שהוא כן יהיה, אבל יש לך משהו שהיית רוצה שמי שמקשיב לשיחה הזאת ושומע את שניכם ושומע את הסיפורים שלכם, משהו לצאת איתו קדימה, לצאת איתו אל העתיד? אז אני אספר על ינאי, שינאי הוא ממש ממש לא אהב שמדברים עליו. תמיד יצא לי מאז השבעה באוקטובר הרבה לדבר עליו, ואני כל פעם בלב מתנצלת בפניו, כי הוא לא אהב את זה, הוא ממש היה אדם שלא אהב להיות על הבמה. והיה לו גם הומור מאוד ציני, שזה הוא כן אהב. וסיפר לנו פעם שבמסעות, הוא ממש בתחילת הטירונות, שהוא יודע איפה הוא צריך להיות, הוא צריך להיות מאחורה. ואייל אמר לו, זה כי אתה לא אוהב להיות בבמה, אתה לא אוהב להיות מקדימה? הוא אמר, לא, כאילו אני צריך להיות מאחורה, כי שם אתה בעצם דוחף ועוזר לכל האנשים שקשה להם. ואז אנחנו התלהבנו, איזה יופי, אתה כל הזמן משקיע במי שקשה לו, כל הכבוד, וכאמור, הוא לא היה מסוגל לשאת את זה שנותנים לו מחמאות כאלה, אז הוא אמר, לא, זה לא אלטרואיסטי בכלל, זה לגמרי אגואיסטי, אני פשוט שמתי לב שאני עוזר למישהו אחר, אני פחות מרגיש את הכאב שלי. אז אני עכשיו, אני אעשה את ינאי, הרבה שואלים אותי, איך את יכולה לראות את הטוב בצד השני, אחרי מה שקרה, ואני אגיד שכל מה שאני עושה, יש בזה גם היבט מאוד אלטרואיסטי, מאוד לא אלטרואיסטי, מאוד אגואיסטי, שאני פשוט, יש לי עוד 3 ילדים, ואני רוצה שלהם יהיה טוב. וברור לי, ב-100%, שהדרך היחידה שיהיה להם טוב בעתיד, זה עם, לכל הילדים של יעקוב גם טוב. זה לא יכול להיות לילדים שלי יהיה טוב ולילדים שלו יהיה רע. לא, כרגע רע לשנינו, רע לעם הפלסטיני ורע לעם הישראלי, אנחנו סובלים שני העמים שלנו, והדרך היחידה לצאת מזה שלשנינו יהיה טוב. אני אגיד שראיתי בכל רחבי הארץ את השלטים שתלו ביחד ננצח, ובהתחלה זה נורא נורא הרגיז אותי, כי קודם כל מה זה לנצח? מה זה אומר בכלל המילה הזאת? אני לא מאמינה שיש דבר כזה ניצחון צבאי, ואנחנו בטוח בתור משפחה, אנחנו רק הפסדנו את ינאי, ושום דבר לא יחזיר אותו, אז אנחנו רק הפסדנו מהמלחמה הזאת. וגם הביחד מאוד כאב לי, כי ההנהגה שיש בישראל כרגע, לא, אני לא קיימת עבורם, לא היה כאן אף אחד מהממשלה שבא לבקר אותי, שבא לראות אותי, שבא להסתכל לי בעיניים. אני לא, הערכים שלי לא קיימים, מה שטוב לילדים שלי בעתיד שלהם לא קיים לממשלה הזאת, אז עם מי אני בדיוק ביחד? זה נורא נורא הפריע לי. ובאיזשהו שלב אני התחלתי להסתכל על המשפט הזה ביחד, התחלתי להסתכל על המשפט הזה אחרת, ולהבין שכרגע אנחנו מפסידים ביחד, שזה העם הפלסטיני והעם הישראלי, אנחנו כולנו מפסידים. ואם אנחנו ננצח, אנחנו ננצח יחד, פלסטינים וישראלים, וזה הביחד ננצח. הביחד הוא העם הישראלי והעם הפלסטיני, שלשניהם פשוט מגיע יותר טוב. מגיע יותר טוב לרמה ולכל הילדים של יעקוב, ומגיע יותר טוב לילדים שלי. ואנחנו, אין לנו ברירה חוץ מלנסות ליצור להם משהו יותר טוב, כי כאלטרנטיבה היא נוראית. כן. יפה, יפה אמרת. אמן, אמן, שככה יהיה. אני רוצה להודות לשניכם, ברור שאפשר לדבר עוד המון, ונורא נעים לדבר איתכם, ונורא מעניין לדבר איתכם, ואני חושב שככה
עשינו פה משהו יפה גם ביחד מבחינת הסיפור שסיפרנו, ואני רוצה שנסיים פה, אז המון המון תודה. אני רוצה להגיד משהו אחד קטן? בטח. שאם קיבלתי דוגמה ממישהו איך להתנהג אחרי האסון, הדוגמה שקיבלתי זה מיעקוב. שוקר ילד. איך הוא התנהג אחרי האישה שהוא קיבל אותנו, והוא חיבק אותנו, ואיך הוא דאג לרמה, וכל כל הראש שלו היה לילדים אחרים, איך לטפל בהם, ושאני חושבת מה לעשות, אני גם חושבת שלהמשיך להיות אימא לילדים, ולהמשיך להיות בן אדם שרואה אנשים אחרים, והדוגמה מיעקוב. יפה. יפה. יעקוב, תודה רבה. נעים מאוד להכיר אותך. אני אגיד עוד משפט קטן. קדימה. אוסיף משהו על מה שדיברה השותפת שלי, כאילו, אילן. אחרי אסון בדיוק, חלק מהאנשים, זה לא אנשים, חלק מהשכנים שלי, כאילו, מכבר, התחילו לספר לי איך אתה מקבל את היהודי בצלך בבית, ואיך אתה הולך לישראל, כאילו, ביחד. אז היה לי תשופה גדולה, לכל האנשים האלה, אחרי אסון שלי בכמעט שנה וחצי, נפטרה אשתו לנשיא של המדינה, אדון ריבלין. ישר התקשרתי לקאדי מתג מאיר, היה קרוב בשבילי כאילו, ועשה כמה טלפונים וקיבלתי אישור, ונסעתי מערב מהחברי לאורשליים לבית של הנשיא. אתה מדבר על נחמה ריבלין, אשתו של רובי ריבלין שהיה נשיא, בזמן שהוא כן. נשיא, אתה ארגנת ביקור אצלו, ביקור ניחומים. כן, הייתי אצלו בבית והשתתפתי, וגם שידרו את זה, וזה היה הודעה כאילו שנחיה ביחד, וגם הודעה לנשיא שעכשיו אתה בלי אישה, ואני בלי אישה, הרבה הודעות היה. הוא קיבל אותך? קיבל אותי, כן. ויש תמונות גם. כן. דיברת איתו קצת? כמעט כמה דקות, בגלל הרבה האנשים היו. כן. בשבילה. אבל נתן לי זמן לבד, כמעט 5 דקות. כן. יפה. מודיע לזה. שוכרה. טוב, תודה רבה. אילנה, תודה רבה. תודה רבה גם לך. אילנה, תודה על כל המילים הטובים שאני שמעתי. שוכרה. תודה יעקוב על מי שאתה. אינשאללה נתבקש בזמן הקרוב. כן, ויהיה טוב לכל הילדים, זה הכי חשוב, גם שלך וגם שלי. לשני צדדים אינשאללה, בעזרת השם.